שלום חברים, אנחנו עברנו על היתרונות של מי שבוטח באלוהים יותר מאשר אדם שיש לו איזושהי מכונה פלאית או דרך פלאית להפוך מתכת רגילה לזהב. ועכשיו אנחנו עוברים לנקודת ההמשך של חובות הלבבות, ומדבר על תועלת נוספת שיש לביטחון. הוא מדבר על כך שאדם, אם נדבר על לשון שלו, הוא אומר, בעניין התורה, יש גם תועלת בעניין התורה. עכשיו, שאנחנו לענייננו נדבר, עניין התורה, הכוונה עניין המוסר. כולנו רוצים להיות אנשים טובים. והרבה פעמים, אנחנו נמנעים מלעשות את זה מחשש. אולי אם נשקיע יותר מדי, זה יגרע מאיתנו. יש הרבה שיקולים. וכאן הוא מונה את השיקולים, ואיך על ידי העניין הזה שאנחנו יודעים שהמציאות של קניין היא לא נבדלת לרגע אחד מהנתינה האלוהית. כלומר, זה לא שהקניין אצלך, אז עכשיו הקניין הוא זה שמחייב ומהווה אותך, אלא אלוהים עדיין מחייב ומהווה אותך באותה צורה, וגם את הקניין שבידך הוא בידיו של האלוהים. ובוא נראה איך דווקא העניין הזה, שהקניין הוא לא ממש בחזקה שלך, מעבר לחזקה החוקית האנושית, אלא בחזקה המציאותית הנבדלת, דווקא זה נותן לך יותר רגיעה. זאת אומרת ככה, מי שבוטח באלוהים, אם הוא בעל ממון, אז הוא לא יפחד לעשות את כל חובות האלוהים, את כל הדברים המוסריים, כל הדברים שהוא צריך לעשות, ויעשה את זה עם הרבה אהבה והרבה שמחה. לדוגמה, אם הוא צריך לתת צדקה. יש כמובן מי שפטור מלתת צדקה, שהוא בעצמו נזקק למתנות, על אף שגם הוא טוב שיעשה את זה, כי הנתינה היא לא כדי להציל את האדם השני, על אף שפעמים צדקה באמת מצילה את האחר, אלא היא כדי לרומם את הרוח של הנותן, להפוך אותה למשובחת יותר, לקרובה יותר לעולם הרוחני האלוהי שכולו נתינה. כי האלוהים עצמו לא צריך כלום, הוא לא מקבל כלום. הרבה פעמים אנשים שואלים למה יש את העניין של הברכות, למה אלוהים צריך שיברכו אותו? האמת שהוא לא צריך, אז למה מברכים אותו? אז מי שיחפש יראה שאין שום ברכה כשאתה רוצה לברך חבר. כשאנחנו רוצים לברך איזה חבר, אז אנחנו מברכים אותו שיהיה בריא, שיהיה לו עשירות, שיהיה לו כל מיני ברכות לפי הקטלוג האנושי, קטלוג הצרכים האנושי. אבל אם אנחנו נסתכל על הברכות כלפי האלוהים, לא נמצא ברכות כאלה. אין ברכה שתהיה בריא אלוהים, שתהיה שמח, שיהיה לך פרנסה טובה, אני יודע. אין. כל הברכות, על אף שיש את העניין שיהיה נחת רוח לפניך. זה מושג שבא רק כמשל להסביר לנו, זה לא שהוא צריך את הנחת, אלא גם ההורה שיש לו נחת מהילד שלו, הוא טוב לו שטוב לילד שלו, אבל לא כשהוא צריך את זה. אז אפשר להעריך בזה, אבל אין צורך כרגע, כי העיקרון ברור. נסתכל בברכות, איזה ברכות, נגיד שהכל נהיה בדברו. אנחנו אומרים לו ברוך אתה, ולא נותנים לו כלום בזה, לא מאחלים לו כלום, רק אומרים שהכל נהיה בדברו, מציינים עובדה. או בורא פרי העץ. שוב, לא נותנים לו כלום, לא מאחלים לו שום דבר טוב, אלא רק מציינים עובדה נוספת שהוא בורא את פרי העץ, את פרי האדמה וכו' וכו'. אז למעשה הברכות, כל מה שהם נועדו לעשות זה כדי לעורר אצלנו ולחזק אצלנו את הידיעה שהאלוהות למעשה זה הכל. כי הוא, הכל נהיה בדברו. כל דבר שאנחנו עושים, אין דבר שנבדל מהיד האלוהית שעוברת דרכנו ומסביבנו, והיא הכל למעשה הרצון האלוהי. אז הכל נהיה בדברו. רמב"ם אומר, עשה, עושה ויעשה את כל המעשים האלוהים. ובורא פרי העץ, אז שהוא גם את כל הפירות שאנחנו רואים. לפעמים אנחנו הולכים לסופר וקונים מה שקונים ואוכלים ושלום. אף אחד לא עוצר, לא נגיד אף אחד, אבל לא תמיד עוצרים וחושבים, זה מה שיש לי את החטיף הזה, התפוח הזה ביד שלי, זה מעשה ידי האלוהים. אז גם כאן, בורא פרי העץ מזכיר לנו את זה קצת, שתדע שמישהו עושה את הדברים האלה, שזה אותו אחד שיצר אותך ואת העולם ואת החמצן ואת כל מה שמסביב.
אז לכן, על ידי שאנחנו יודעים שהוא לא צריך כלום, אז אנחנו מבינים שכל העשייה הרוחנית היא למעשה לטובה השלמה שלנו. אין צד שני. אנחנו לא עושים, ואיך אומר, אם צדקת מה תיתן לו. גם שתהיה צודק ותהיה צדיק, לא הועלת לבורא עולם בכלום, אלא רק לך. וזה נותן הרבה יותר תמריצים, כי אדם למען עצמו, כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. אדם נותן לעצמו הכל. בואו נחשוב על זה שאדם רוחץ את עצמו, מנקה את עצמו, מאכיל את עצמו. לאנשים שהוא אוהב, אז הוא נותן כדי להרגיש טוב יותר. ולמעשה, הכל הוא עושה כדי שיהיה לו טוב. למי אנחנו טורחים כל כך הרבה כמו שאנחנו טורחים למען עצמנו? וזה כי למרות שאנשים יגידו שהם לא אוהבים את עצמם ולא טוב להם וכו', יש את האהבה המוטבעת הזו שהאלוהים טבע בנו לעצמנו, הדאגה הזו. ולכן נגזרת מכאן גם כן הנגזר הפסוק, ואהבת לרעך כמוך, כמו שאתה אוהב את עצמך. כלומר, יש את ההנחת היסוד שאתה אוהב את עצמך. אפילו אנשים שחלילה הולכים והורגים את עצמם כי לא טוב להם החיים בעולם הזה. הם רוצים שיהיה להם טוב, אז אומרים טוב, אז אני אוותר על החיים. הרצון להיטיב לעצמנו זה דבר שחקוק בתוכנו, וזה לא סתם ככה, כיוון שבאמת הבריאה כולה נבראה כדי להיטיב לנו, גם אנחנו. יש כאן עומק פילוסופי שלא ניגע בו, נסתפק בהערה הזו. אז ממילא שאדם רוצה לעשות איזשהו נתינה, לתת לעני או להגיד מילה יפה וקשה לו והוא לא יודע מה יגידו, שהוא משבח דווקא את הטובים והוא לא הולך עם הרוח של החבר'ה לצחוק על האחרים. אל תפחד, ברגע שאתה יודע שמי שעושה ויעשה את כל המעשים זה אלוהים, אז הוא הרבה יותר חשוב מהכל, והוא זה שיעניק לך את התמורה היותר גדולה ויותר משובחת מהמעשים שלך. החברה לפעמים מראה פנים שכביכול אנחנו רגילים לחשוב שחזות הכל זה הפידבק מהחברה, אבל למעשה זה טעות. כי אם נתרגל לחשוב קצת מעל פני השטח, על המקור האלוהי שממנו אנחנו באים ואליו אנחנו באים, שהוא ממלא את כל הישות ואת כל המציאות, אנחנו נדע שהעיקר זה באמת להתחבר לאותה מציאות רוחנית. ועוד נגזרת כתוצאה מהעניין הזה, אומר אדם שיש לו ביטחון, אז גם אם אין לו הרבה כסף, יש משהו ששונה בהתנהלות שלו במצב של מיעוט ממון. כי אדם שלא מאמין ולא בוטח נגיד באלוהים, אז כשיש לו הרבה כסף הוא מרוצה. הוא אומר יופי, עכשיו יש לי כסף, הכל בשבילי. אבל אדם שהוא בעל הביטחון רואה את הממון פיקדון אצלו. שהאלוהים הרי נתן לו את זה, ולמה הוא לא נתן את זה לאדם האחר, נכון? הוא עבד, אתה עבדת, שאנשים עובדים באותה צורה, ואחד נהיה עשיר גדול והשני אדם רגיל. אז בגלל שהוא נתן לך פיקדון, ברגע שאתה מפקיד כסף בידי מישהו, יש גם תכלית להפקדה הזו, והוא אמור לעשות עם זה מעשים טובים. מילא יש לו חובה גדולה כדי להשלים את עצמו, לעשות את אותה שליחות ניתנה לו ברגע שניתן לו הכסף. ואם הוא לא עושה את אותה שליחות, אז הוא מועל בתפקידו. לכן ברגע שהממון שלו לא כל כך גדול, אז הוא יודע שהשליחות שלו בעניין הממוני היא לא כל כך חשובה, והוא צריך לתת בדברים אחרים. אז אפילו הנפש שלו באיזושהי מידה נרגעת. אלון מאסק הנחמד, שיש לו טריליון דולר או מה שזה, הוא חייב לעשות המון דברים מבחינה רוחנית. אלוהים נתן לו את הכסף הזה כדי שיעשה טוב בעולם ברמה הזו של הרמה המטורפת של הכסף שיש לו. יש אנשים אחרים מעשירים גדולים שעושים עוולות ממש כמניין המיליונים שיש להם. אז לכן זה מבחן לא פשוט. האדם שהוא בוטח באלוהים יעשה עם זה רק דבר טוב, ורואה את זה כפיקדון. ועוד דבר טוב שאומר רחובות הלבבות, מה מועיל לו העניין הזה של הפיקדון, שגם אם עובד ממנו הפיקדון, הלך הפיקדון, הפסיד את הכסף או מה שזה, הוא לא מתאבל כל כך, כי יודע שבעל הפיקדון לא עבד. כלומר, האלוהים שנתן לו את הכסף, כמו שאמרנו, זה לא מוחזק, אתה מחזיק את זה בידיים, אבל המקור של הממון הוא האלוהים. עדיין הוא שנתן לך את הכסף. העשיר הגדול הזה שבורא את כל הכסף שבעולם ואת כל העשירים,
הוא עדיין כאן איתך, גם כשהכסף איתך וגם כשהכסף עזב אותך. לכן אתה לא עני. הרבה אנשים שרואים שבזמן שהם צריכים הכסף מגיע אליהם. או דברים אחרים, לא דווקא כסף, כל דבר, גם כל מיני הליכים רוחניים, נפשיים, בריאותיים אפילו. וברגע שאדם רואה את זה ככה, אז הוא יודע שלמעשה העשירות שלו נמצאת, אבל לא אצלו, בידיים של אלוהים. ברגע שהוא צריך, זה בא. אז אם הוא יודע שזה כך, הוא אמור להיות רגוע. אנחנו כולנו מכירים את מה שמובא באיוב, הרבה נכסים, הרבה דאגה. כי באמת, אדם שיש לו הרבה נכסים, מבחינה מסוימת הוא מאוד מאושר. מצד שני, הוא בדאגה, אנחנו יכולים לראות הרבה עשירי עולם, שככל שהוא עשיר יותר, ככה הוא משיג הרבה יותר אנשים שיגנו על הרכוש שלו, ושלא יחטפו את הקרובים שלו, ושלא יזיקו לו בצורה כזו או אחרת, הוא מבוטח, והבית... לעומת זה אדם שאין לו הרבה, יכול ללכת ולשכון באיזושהי בקתה על חוף הים, ויהיה שמח שם ויהיה לו טוב. אבל זה צריך לך, לשם כך גם כן את אותו ביטחון באלוהים, להיות שמח בחלקו. לא לחשוב מה יהיה מחר ואיך אני אסתדר, כי מי שעכשיו נותן לך את האפשרות להיות שמח ולחיות עם מה שיש לך, קיים גם מחר וגם מחרתיים. ואתה מתקדם עם אותה הוויה משתנה ומתווספת של הזמן מיום ליום, מרגע לרגע. אנחנו נעצור כאן, יש עוד דברים מעניינים כדרכו של חובות הלבבות, שנוגעים לחיי היום-יום שלנו, שיהיה לכולם חיים טובים, מלאי ביטחון, אמונה, מרגיעים ומשגשגים, שנהיה כולנו שמחים בחלקנו.